اليوم شعبنا يود היום בצהריים התקבלה פנייה מצה"ל לעזור בזיהוי רב המרצחים יחיא סנוואר. אנשי רופאי השיניים המתנדבים של משטרת ישראל בעצם מקבלים מהשטח תמונות של השיניים שלו ומשווים לנתונים קודמים שיש לנו ומוודאים כך זיהוי חד דרכי של יחיא סנוואר. במקביל למכון לרפואה משפטית מגיעות דגימות של הגופה, אנחנו נוטלים טביעות אצבע ומשווים למאגרי משטרת ישראל, המכון לרפואה משפטית מפיק פרופיל DNA, מעביר למאגר משטרת ישראל למאגר DNA, בשני המקרים אנחנו מוצאים התאמה ליחיא סנוואר, ככה שיש לנו בעצם גם DNA, גם טביעת אצבע וגם שיניים של יחיא סנוואר. כל הנתונים האלה מצויים בידי משטרת ישראל ובידי שב"ס, ולמעשה אנחנו משתמשים בנתונים קודמים על מנת להשוות.